רגע, מופיד בורקן, את ההרכב של הפועל השביעי. שוער אחמד גוטני, בלם אחורי רדה והב, בלם קדמי חטר הברוקן, מגנים. אוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי. נאיל והדי. חלבי, כן. קשרים, אמל שרוף וסאלח והב. פארס טוויל, לואי ברוקן, סנד אסד ואסמר שרוף. חצרי. מפגרים בחליפס, עדיין לא הפסדנו. מפגרים, אני מקווה לטוב בסוף המשחק. אנחנו בונים קבוצה, אין מה לעשות, יהיה לנו קשה השנה, אבל אנחנו בונים קבוצה. אני חדיד, היום אתה מבקר את המשחק הזה? נכון מאוד. זה משחק מסגרת ליגה ב' צפון א', הפועל עוספיה נגד אכסאל. זה משחק ראשון פתיחת ליגה, כאילו מחזור שני, אבל על פניו נראה משחק על מי מנוחות, לא משהו... אכסאל למעשה הייתה מעורבת באיזה פרשייה לא לעניין שנה שעברה, בקשר לדברים לא כדין במסגרת של הכדורגל. למעשה היא קיבלה עונש, היא מינוס 17 נקודות. אבל אני חוזר ואומר, יכול להיות שהספורט בסופו של דבר מנצחת, כי מי שהיו מעורבים שם הם לא נמצאים בקבוצה, מה שהבנתי, והספורט מנצח, וכל הכבוד שהם עדיין מחזיקים מעמד ומשחקים כדורגל, זה דווקא להפך. אני מקווה שרק למדו לקח. תורכר הרבה בליגה הזאת, פועל עוספיה בסך הכל בנויה על שחקנים ותיקים, שחקנים ששחקו גם במכבי עוספיה בזמנו. המאמן שלהם היום זה פאדל וואהב, שהוא מאמן מנוסה, שחקן לשעבר מנוסה מאוד. אני מה שהבנתי, אני מאוד אוהב את העבודה שנעשית בפועל עוספיה, באמת אני יכול לשבח גם ולהגיד מילה טובה ליושב ראש שלהם, ג'מיל מנסור שרוף ולכל הצוות. ודווקא הרגע דיברתי איתו ואני מוריד כובע, הוא בונה לעתיד, בינתיים הוא אומר הקבוצה בינתיים לאט לאט, ואני מקווה שבסוף יקטפו פירות. עמל שינויים? עוד לעיב. ها? לעיב واحد. فوتا ونور. مين اخو لنا؟ امير، امير روحانا. מי עזן, רוצה להתייחס למשחק הזה? לחו אותו מה? אין לי כוח. Ich bin der Ege-Schiff.
التكنيك يا سلام. خلاص خلاص يا عزيز خلاص. Yes! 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 Y